היינו אצל פסיכולוג, ניסינו נוירופידבק, שאלתי כל מי שיכולתי, עשינו בדיקה להפרעות קשב וריכוז, לא יצא משהו ברור, אז לא קיבלנו טיפול ברטלין, למרות שהלכנו גם לנוירולוג, והוא אמר, הפרעות התנהגות, לא מטפלים ברטלין. משהו לא בסדר, ואני לא, אני, התסכול בתור הורה שאתה לא יודע מה לעשות הוא אינסופי. שנינו, בעלי ואני היינו מעבר לייאוש, וברור שאי אפשר שהיא תעבור ככה לשום חטיבה. בדרך נס, ככה אנחנו רואים את זה, הגענו לניצן. פעם ראשונה שמבינים אותנו, שאומרים לנו שאנחנו בסדר, ושהילדה בסדר, ויש לזה שם, ואפשר לטפל, וכדאי ללכת למה שנקרא אוניברסיטה להורים. באוניברסיטה להורים, כל הרצאה מפי טובי המומחים, אנשים ששמעתי את שמם, שוב, על גבי האינטרנט, העיתון או בטלוויזיה, וכל הרצאה בנושא אחר, כל הרצאה, אני יוצאת איתה עם ממש אקשן אייטם, עם משהו שאני יכולה לקחת איתי ולעשות מיידית. היו הרצאות, כל ההרצאה לקחתי ממנה המון, אבל היו הרצאות שמיד לאחריהן, פשוט החיים השתנו. הרצאה שהראתה איזה סרט, שקלטנו בעלי ואני שהסרט הזה, אם אנחנו משתמשים בו כדי להסביר משהו למורה, החיים של הבן שלנו השתנו. וככה עשינו, לקחנו, ביקשנו מהמרצה את השם של הסרט, הבאנו את הסרט למורה, החיים של הילד השתנו, החיים שלנו השתנו, והמורה עד היום מודה לנו על זה, שהראינו לה את הסרט, המורה והמנהלת. חוקים בבית, מה כדאי לעשות ומה לא כדאי לעשות, איך אני בתור הורה יכולה להתנהג, לא יכולתי ליישם הכל, אני עדיין מנסה. מה שיכולתי משנה את החיים לגמרי, זוקף קומה קצת. לא רק לנו, גם לילדים. ברגע שהילדים רואים שההורים יודעים מה לעשות, הם משתנים. הבת שלי מאוד הרגישה שאני לא יודעת לעזור לה, שהעולם לא יכול לעזור לה. היא מרגישה אחרת עכשיו. לקראת סוף האוניברסיטה, אחת ההרצאות, המרצה הביאה 3 בחורות מבוגרות עם לקויות למידה. הם הסבירו על החיים שלהם, על מה הן יכולות, מה ההורים עזרו, איך ההורים עזרו להביא אותם עד הלום. פתאום קלטתי שדברים שהבת שלי אומרת לי ומבקשת ממני, שתמיד נראים לי מוגזמים, לא רלוונטיים לגיל שלה ולא הגיוניים, ככה זה. זה מה שהיא מרגישה כשמישהו אחר אמר לי, פתאום קלטתי שזה מותר, זה הגיוני לפי ההיגיון שלה. חזרתי הביתה, חיבקתי אותה, נפלתי על כתפיה, אמרתי לה, אני כל כך מתנצלת שלא הבנתי אותך עד עכשיו, ומאותו רגע זה השתנה. מאותו רגע שהיא מבקשת עזרה בדברים שנראים לי לא הגיוניים לחלוטין, אני יודעת שאצלה זה הגיוני וזה מה שהיא צריכה. היום, בתור בוגרת האוניברסיטה להורים, ואני ממש מרגישה ככה שאני בוגרת האוניברסיטה להורים, זה ביגר אותי. אני ממש מחכה לתחילת הסמסטר הבא, כי כל הרצאה, אמרתי שניתנה מפי טובי המרצים, אלה שהכי מעודכנים, והם הביאו את המחקרים הכי עדכניים שלהם. אני ממש רוצה לשמוע מה קורה בתחום, גם בסמסטר הבא.